החורף כבר כאן ומאיים על 1.5 מיליון ילדים סורים במחנות הפליטים. מזה כ3.5 שנים משתוללת בסוריה מלחמת אזרחים עקובה מדם, תחת מטריית האדישות של העולם. קרוב ל-200,000 הרוגים ו3 מיליון פליטים מחוץ לסוריה, 1.5 מיליון מהם נערים וילדים. ילדי סוריה איבדו את בתיהם, את הוריהם, את האפשרות ללמוד, ובעצם את עתידם. אצלנו בישראל לא כולם אדישים. הוועד לסיוע הומניטרי לעם הסורי, התארגנות משותפת של יהודים וערבים, יקיים אירוע התרמה ב-30 בחודש בתל אביב. בין הדוברים, אורי אבנרי, רונית מטלון ועודה בשרת. יופיעו רות דולורס וייס, יואל בן שמחון ועוד. התרומות מיועדות לילדים הפליטים. ונסיים עם הזמנה לכנס מרקס, שהתקיים זו הפעם השמינית. הכנס יוקדש השנה להתבוננות מרקסיסטית על החברה, הכלכלה, הפוליטיקה, הסביבה והתרבות בישראל ובפלסטין. השתתפות בכנס היא הזדמנות לשמוע, להעמיק ולקיים דיון עם דוברים מעניינים, כגון דני פילק, אבישי ארליך, תמר גוז'נסקי, איסה מחול ואחרים. שבת בבוקר, 22 בחודש, בגדה השמאלית בתל אביב.